משלים ניתוח פרופיל רפואי, לפי הסריקה שלי, אתה בהיריון יון. רובוטים, חסרי תועלת. היער, לא! ורגיש לחלב ומוצריו. או. אני רכבת יפה. ניסיון יפה, עירונים. נד, אנחנו רק רוצים את החבר שלנו, ואז נלך. רובוט לא יכול להיות חבר שלך, טמבל. לא הבנת? זאת מכונה, ואין אמון במכונות. בסי אמרה לי. טוב, בכל מקרה, בסי אמרה לי שתחזיר לנו את ביימקס. שתף פעולה. בסי לא מדברת עם זרים, והחבר שלכם עומד ליפול מהצוק, כפי שאמרתי לו מזמן. הצלחה. גם לך, הירו, דרך צלחה. מה זה? אני חייבת לזכור את המתכון הזה. כמה אתם בכלל? תגיד לי! ביימקס! ביימקס! חשוב אדום! תפסתי! חבר'ה! הצילו! אין תחמושת! גם לי! אז, נד! אפשר לקרוא לך נד? חשבת שאפול הבור הזה? כן, האמת שכן, זה דווקא היה יכול להיות אחלה. תפסנו! צ'ו צ'ו. חכו לו! הוא עדיין רודף אחרינו! שלום. אמרתי לכם שצריך שלושה. אוו, הגפיים שלי! אם תעזור לנו להרחיק את ביימקס מהמטאורית הזה, הוא יתקן את הזרוע שלך. הזרוע שלך אמורה להחלים בעוד 3-6 שבועות. מה התכסיס שלך, רובוט? לשעבד את המין האנושי? שליטה עולמית? קרח יפחית את הנפיחות. רואה, לא כל הטכנולוגיות רעות. אתה טיפש אם אתה מאמין בזה. הטכנולוגיה עוד תביא למפלתנו. חכו ותראו. עכשיו צאו מהיער שלי! יכולת פשוט להגיד תודה במקום לצעוק עם ההד המוזר הזה. היטקליף בטח מה זה דואג לנו. אל תעירו אותו, הוא נראה שלב כל כך. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.